רוצים להכין קינוח טעים ללא מאמצים? אז קבלו רולדת קוקוס ונוטלה, מאוד קלה להכנה ללא צורך באפייה, מבשלים קוקוס ודברים טעימים, מגלגלים עם נוטלה, ויש לכם מעדן טעים ופנק לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני להיקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו. בתיאבון. אז אני לוקחת ציר, פוט. אני שמה חלב, שתי כוסות, מילק. וואן. שתיים. זה יוצא 300 גרם חלב, 300 גרם מילק. אני מוסיפה בוטר, חמאה, 200 גרם, 200 גרם בוטר. אני מוסיפה כפית תמצית וניל, 1 טיספון ונילה אקסטרקט. אני מוסיפה מלח סולט, רבע כפית, קוורטר טיספון סולט. אני מוסיפה סוכר לבן, 3/4 כוס, 100 גרם. סוכר לבן, אוקיי, 100 גרם וייט שוגר. אני מרתיחה עד שהחמאה מומסת, I boil until the butter is melted, אוקיי. זהו, החלב רותח, it's boil. לקחת את זה מהאש, תוציאו מהאש. עכשיו אני צריכה להוסיף קוקוס. I add coconut. כמה שנכנס. אוקיי. בואו נראה כמה נכנס. בכל כוס כזאת יש 60 גרם. In this plastic glass we have 60 gram coconut. 3, 3, 4, 4, בוא נראה. נערבב, we mix. אנחנו צריכים להוסיף עוד 4.5-5 כוסות, עד שיש לי עיסה נוחה. אם במקרה הוספתם יותר מדי קוקוס, אז תוסיפו חלב, אפשר רתוח, אוקיי? אנחנו צריכים עיסה דביקה, אוקיי? אני רואה שיש לי עיסה דביקה. להיזהר זה חם, be careful it's very hot, אוקיי? ואני נותנת לזה מעט להתקרר, let them cool a little bit, ואנחנו נמשיך. עכשיו איך אני מכינה? אני לוקחת נייר אפייה, baking paper, אוקיי? אני שמה מהעיסה, I put the coconuts, not all, לא את הכל. צריך שהעיסה תהיה נוחה. אם היא לא נוחה, כמובן אתם מוסיפים עוד חלב. You need comfortable cocos. If the coconut is not sticky, put a little bit more milk, okay? למרוח. אתם יכולים שכבה עבה, שכבה יותר דקה, מה שאתם רוצים, ליישר.
אפשר קצת להרטיב wet with a little bit water ולהחליק, אוקיי? לדק. אוקיי, אז מרחנו את הקוקוס. עכשיו אני לוקחת שוקולד נוטלה, נוטלה צ'וקלט, או השחר או משהו אחר, אפילו לוטוס. כך לשים כמה כפות, 2-3, ולמרוח בזהירות על כל הקוקוס. אפשר להוסיף עוד קצת, כך, מוט שוקולד. בצורה זו. עכשיו אני מגלגלת. Now I roll. לייזר עם הנייר. With the pepper. אוקיי. ולהדק. ולקשור כמו סוכריה. להדק, אוקיי? מהדקים היטב, אוקיי? שמים במקפיא ואחר כך אפשר לחתוך למנות. Put in the fridge. After you can to cut to the slices. אוקיי, אז מי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן בדיוק, תירשמו, תלחצו גם על תמונת הפעמון, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כחינם, כהודעה, ישר לטלפון, וגם תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון בין החברים. המתכון יהיה למטה, בתגובות, הקישור לבלוג שלי. אז אני אחתוך אחר כך ונראה איזה יפה זה יצא לנו. אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. Thank you very much. ביי ביי. רוצים להכין מתכון מהיר ללא אפייה? אז קבלו. רולדות קוקוס נוטלה, מהירה, ללא צורך באפייה, מבשלים, מגלגלים, ויש לכם יופי של רולדה. טעימה ומפנקת לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני ליקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון.